יש לי שיער קצר. שיער שמביא איתו לא מעט שאלות, הנחות ואמירה די ברורה. אני לסבית. ובניגוד לנטייה המינית שלי והזהות שאיתה נולדתי, השיער שלי לא תמיד היה ככה. אני עברתי איתו לא מעט, ומעניין אותי אם גם אצל אחרות זה ככה. ומאיפה נוצר הקשר הכל כך חזק בין שיער לזהות? מה הסיפור של השיער שלנו? מזהה את עצמך כאישה להט"בית? אני מזהה את עצמי כביסקסואלית בינתיים. כאילו לעכשיו, כן? אי אפשר לדעת מה קורה בהמשך. וזהו, כאילו נציג שקוראים לי סארידי. מגיל קטן, אמא שלי כל חודש-חודשיים הייתה לוקחת אותי לספרית, כאילו לספר ממש קרה, והרגשתי ממש שונה בגלל זה, כי כל הבנות מקבלות את השיער עד הטוסיק, וכאילו אני לא יכולתי, אני אף פעם לא הצלחתי לעשות את זה, כאילו ההתרגשות שלי הייתה עד שאני הצלחתי לגדל שיער שהגיע לי לעיניים. כאילו זה היה הכי כאילו, הכי מחתרתי שלי, וכל פעם התפעלתי שאמא שלי תשים לב לזה. אז זה פשוט סדרה של עד כיתה זין, כל הזמן, כאילו קרה. וכאילו בכיתה אחרי כיתה זין אמרתי כאילו, עד פה אני מחליטה מה אני רוצה, מתי להסתפר, מתי לא להסתפר, ומצאתי את השיער הארוך. אני חושבת שזו הדרך שלי הייתה להשתלב בחברה יותר, שכאילו עכשיו אני מי שאני, אני כמו כולם, ואני לא מחפשת להיות שונה. תמיד אמא שלי רצתה שאני אגדל שיער ארוך, והייתה מדברת על זה המון, על החשיבות של זה, על כמה שהיא אוהבת את זה, וכמה שזה יפה, כמה שזה נשי. והמון אספקטים בחיים, כאילו, אני עם אמא, כאילו, אני הולכת אחרי אמא, ומה שהיא אומרת, מה שהיא עושה קדוש, היינו מאוד מאוד קרובות, אז אם זה להחליט שאני מסתפרת, אז זה איתה, אז אין דבר כזה, כאילו, אני חושבת שאולי זה היה האקט הראשון שעשיתי, זה יכול להישמע מגוחך, אבל יכול להישמע משהו ממש קטן, כאילו את רק מסתפרת, אבל אני חושבת שזה היה סוג של ההתחלה של המרד שלי, או ההתחלה של הדרך שלי לעצמאות. יש סיפור מצחיק עליי בגיל, נראה לי זה היה כזה קצת לפני גיל 3, שגזרתי עצמי את השיער, פעמיים. אז פחד גזרתי עצמי, וזה היה כזה, הרבה מי שהסבירו שכזה היה עוד אפשר איכשהו לסדר את זה ככה, שזה היה כזה קצוץ מגניב. ועשיתי את זה פעם שנייה עשיתי גם את הריסים, ואז כבר היה צריך לגלח אותי לגמרי. ויש לי תיאוריה למה עשיתי את זה, כי אני ממש אהבתי את הסרט קברה, ואולי זה מינה לי שם עם הזה, ויש ממש תמונות שלי, שזה נורא לחשוב על זה עכשיו, כן? אבל אז זה היה כזה חמוד, כזה ילדה קטנה רוקדת, אבל כאילו זה כזה, תראה, זה קברט. אבל שכזה יש תמונות שהיא ממש כזה רוקדת קברט עם כיסא, כמו שהיא עשתה. אני חושבת שבכיתה י"ב התחלתי להסתכל אחרת בנוגע לשיער שלי, שכאילו אני כבר לא רוצה להיות כמו כולם. אני רוצה להיות הבנות שאני לוקחת מהן השראה, שחקניות וכל מיני דמויות מודל שכאילו ממש הרסתי, אבל לא אימצתי את הדמויות שלהם, אימצתי אותם עד הסוף, כי פחדתי שאני אהיה שונה. כזה רגע של אני רוצה משהו חדש בחיים שלי, אני רוצה כזה התרעננות מהילדה הרגילה בישראל. אני זוכרת שהייתי בת 14, אז פתאום ראיתי מישהי בטלוויזיה בסדרה החולמים, והיה לה כזה גלח יפה כזה בצד, וזה ממש הדליק אותי. כאילו לא ידעתי להגיד את זה, אבל כאילו זה עשה לי את זה. ואז נשארתי עם המחשבה הזאת בראש, ואז שהייתי בשנת שירות, פתאום בא לי האומץ לעשות לי גלח כזה, ואז לחמצן אותו, וזה היה לי כיף, זה היה אקט משחרר ממש.
אז אני בעצם, מבחינה מגדרית, אני מזדהה כא-בינארית, שזה גם, זה לא או, אני גם וגם, ואיפה שנעים לי בתוך כל הדבר הזה. אז כן, מצאתי שא-בינארי זה הכי נעים לי להגיד על עצמי, כי זה הכי קל. אבל בתכלס אני יודעת שאני, על הקשת הטרנסית זה בוודאות, וגם בתוך תוכי אני כן מרגישה שאני נולדתי בגוף הלא נכון, אבל אני מקבלת את זה באהבה. ודווקא שמחה שנולדתי בגוף הלא נכון. אז כן. ואז בגיל 11 היה לי את הבעיה הזאת של כזה, אתה יודע, דימוי עצמי, ואנשים, ותמיד אומרים ששיער, כאילו אנשים אומרים ששיער מטולטל זה לא יפה, לא יודעת, ראשון לציון, אני איך להסביר את זה. אז עשיתי החלקה. עכשיו גם השיער שלי כל כך מטולטל, שלא עשיתי החלקה, עשיתי 3. הוא לא נהיה, הוא לא הסכים להיות לא מטולטל. הוא פשוט היה כאילו ככה. מה, בגיל כאילו 10 אתם כבר במחלקה? במחלקה, ו3 שבועות, חודש אחרי שאנחנו עושות את ההחלקה הזאת, אני יוצאת מהארון, כאילו זה נתן את הוויפ, כאילו את הוויפלש. גם הארון שיצאתי ממנו הוא לא היה נטייתי, כי בואי, אני בת 11.5. אין מיניות בגיל הזה. גם אם יש, אתה נורא מדוכא, עד למצב שאתה לא רוצה מיניות, אז זה מה שאני הרגשתי לפחות. אז זה גם יציאה מהארון המגדרי. זאת אומרת, לחלוטין, השיח הוא לא רק על איך שאני נראית, על איך שאני תופסת עצמי, ואיך שלא נעים לי עם איך שאני נראית. אז אנחנו ישר מסתכלות, כן, אמא שלי מטפלת בזה. אמא שלי מקשיבה, היא שומעת, היא מטפלת בזה, היא קובעת איתו רוצה לספר, כאילו. אני כאילו מאז שהתחלתי קצת לגלות את הזהות המינית שלי, אז רציתי ממש לגזור את השיער, ממש. הייתי הולכת עם כובעי גרב ומכניסה לפעמים את השיער פנימה, אבל הייתי ממש מתביישת בזה, כאילו לא נתתי לעצמי לעשות את זה. במה היית מתביישת? בכובע גרב או בשיער? בזה שאני שמה, כאילו בזה שיש לי שיער, כאילו בזה שאני רוצה שיער קצר, לא נתתי לזה כאילו מקום בכלל. אז הייתי כאילו בבית לפעמים, מכניסה את השיער לכובע גרב, מסתכלת על עצמי במראה, אומרת, אני אוהבת את זה, אבל לא עושה עם זה כלום. והלכתי לספר של אמא שלי, הראיתי לו את המולט, הוא אמר לי, זה גברי בעיניי, אני לא עושה לך את זה, עושה לך משהו אחר. אני זוכרת שממש התבאסתי, הוא גזר לי את השיער, עשה לי איזושהי תספורת כזאת, לא מה שרציתי, כי הוא לא הסכים ממש שיהיה לי משהו שנראה גברי. ואז באיזשהו שלב אמרתי, טוב, שהזדיין הספר, לקחתי את המכונת גילוח של אבא שלי, גילחתי לי פה בצדדים קצת, ואז התחלתי לספר מולט בעצמי. עכשיו אני נזכרת שבכיתה י"א גם צבעתי את השיער פעם ראשונה לוורוד. אני זוכרת שזה היה נורמה בבית ספר. כן, ואז כאילו לקחו אותי למנהל, ואמרו לי שזה כזה לא בסדר וזה, והייתה לי גם עוד חברה שצבע לכחול, וכאילו לקחו את שנינו למנהל ואמרו לנו לשים כובע כדי להסתיר את השיער. כזה לא היה להם סיבה הגיונית לאסור את זה חוץ מכזה דעות קדומות על אנשים עם שיער צבוע שהם כזה פריקים או משהו. בספר צרות של מגדר של ג'ודית באטלר, היא טוענת שהמגדר אינו מגולם ונקבע רק על פי המין הביולוגי של אדם, ושאין מהות גברית או מהות נשית. היא מציעה להסתכל על מגדר כפרפורמנס, כסוג של הצגה. כלומר, גם כשאני נקבה שמתלבשת בבגדי נשים, גם זו הצגה של המגדר שלי. זהות מגדרית היא תוצר של קודים חברתיים. הדרך שבה אנחנו מתלבשים, מדברים, ואפילו הדרך שבה אנחנו מסתברים. איזה דרך שלנו לבטא את עצמנו, דרך הגוף, שהיא הכי נגישה לשינוי. כאילו, אוקיי, אני רוצה לבטא יותר, לא יודעת, גבריות בעצמי, אז אני אפתח שרירים וזה, אבל אני יכולה פשוט לעשות קרחת פתאום, ומשהו כזה יצא ישר, משהו ישתחרר. זה גם משתנה, וגם איתו מגיעים המחשבות שאתה צריך להתנהג לפיהן. מבינה מה אני אומרת? כאילו, בהתחלה קודם כל הייתי צריכה להבין שאני רוצה להתלבש כמו גבר, ושאני משנה את כל איך שאני נראית ודברים כאלה, אוקיי? שקלתי המון, אני חושבת שזה פקטור נורא גדול, לקחתי המון כדורים פסיכיאטריים, שקלתי המון. אז הנראות היא גם קצת, אתה גם ככה לא אוהבת את איך שאתה נראה. אז לקחתי המון זמן לאזן, לדאוג לעצמי, להבין שאני רוצה שיהיה לי אכפת איך אני נראית,
ודברים כאלה. היה לי הייתי לסבית ששוקלת 120 קילו, עם ציצים וגופיות סבא, לא יודעת למה חשבתי שאתם מבינים. מגדר שלי זה את, למרות שגם נוח לי מאוד מעורבת. תמיד רציתי שיער קצר, זאת אני לפני הבת מצווה. אני פה. מתפקס? כן. זאת הבת מצווה. ואז יום אחרי זה קמתי בבוקר ואמרתי זהו. הבטיחו לי שאני יכולה מתנה בבת מצווה וזאת המתנה שרציתי. רציתי להסתפר קצר. ממש קצר. אנחנו דתיים בבית, אז הייתי באולפנה. זה בית ספר רק לבנות, מכיתה ז' עד י"ב. רק בנות. וזה מה שרציתי. זה צריך לבוא עם חצאית ובגדים צנועים והכל. ואני רציתי קצר, אז אמא לקחה אותי למרכז המסחרי בשוהם. והושיבה אותי, אני רוצה קצר, זהו. גם היו שואלים אותי, אולי בשפת גוף, היו שואלים אותי למה אתה בן עם שיער ארוך, למה אתה בן עם חצאית. איך את מגיבה לזה? כאילו... לא, אני בת. בעבודה, אני עובדת במעבדת מחשבים של פעם. הלקוחות הם מאוד מבוגרים. תל אביב, מבוגרים לא יוצאים מתל אביב. והקול שלי גם יחסית נמוך. גם בטלפון וגם בתחום מאוד מאוד של גברים. אז ישר חושב שאני בן, ומגיעים ומדברים עליי בלשון זכר. זה סבבה, אבל אני בעבודה עם אנשים של פעם, כאילו, אני בת, אז אני צריכה להגיד להם, או שזה לא באמת מפריע לי, אז כשהם מגיעים יש קצת אי נעימות קלה של 2 שניות, באמת הכל בסדר, כולם חושבים שאני בן. כן, אבל יש לה שיער קצר. זה נוח, גם לך יש שיער קצר. כאן בישראל, בסוף שנות ההתבגרות, אנחנו מגיעות לצבא, וגם שם ההתבגרות ממשיכה. ולאט לאט עם השנים פשוט התחלתי לקצר את השיער, בצבא היה לי קרח כבר, וברגע שהשתחררתי מהצבא נתתי יותר מקום לביטוי עצמי, כי גם בצבא הייתי בתפקיד כזה מאוד, הייתי מדריכת סימולטור בחיל האוויר, שזה תפקיד שהוא מאוד, איך אני אסביר את זה? יש חשיבות ממש גדולה לחיצוניות. המדריכות סימולטור, אנחנו צריכות להיות, אנחנו מדריכות טייסים, כולנו צריכות להיות כאילו טופ, כאילו היינו תמיד לא על ב', כאילו תמיד היינו על א', ואת צריכה כזה להיות יפה, להיות אישה. אז לא נתתי לזה מקום בכלל, כאילו. אז כשהשתחררתי, ממש התחבטתי עם עצמי עם לגזור את השיער. ואני זוכרת שכזה גללתי בטיקטוק, והיה שם איזה בחור, שהיה לו ממש שיער כזה נראה קצת בסגנון של השיער שלי, אבל היה לו מולט. ואני זוכרת שראיתי את זה ממש כאילו התחבטתי, אמרתי, אני חייבת את זה, והראיתי לכולם, חיפשתי אישור מכולם. ממש אישור מכל בן אדם במשפחה, מה יקרה אם אני אעשה את זה. הייתי מקית של טירונים, קרמתי את השיער, והיה לי קרה ארוך נגיד, ובאיזשהו שלב, כאילו הוא התחיל להיות באורך חוקי, ואז הוא התארח קצת, והקצינה שלי הייתה כאילו ממש כזה ראש בקיר, ואמרה לי כאילו, תאספי את השיער, או שתסתפרי שוב. ואמרתי לה כאילו, סטורי, אני לא אוסף את השיער. היא אומרת לי, מה אני מבינה בצפורות? ונכנסתי למשרד שלה, היה לה שם כלי כזה של עפרונות ועטים ומספריים. אמרתי לה, קחי את המספריים הענקיות האלה, פשוט תגזרי. מה כבר יכול להיות? וזה היה טעות. אחר כך שילמתי על זה בזה שלא הפסקתי ללכת עם כובע בכל שעות היום. היינו פוגשים את החיילים 5 בבוקר, חוזרים לחדר ב-11 בלילה, והחיילים היו שואלים אותי, מפקדת, למה את עם כובע בחושך? ולא הייתי מוכנה שהם יראו את השיער שלי, כי זה היה זוועת עולם. וואו. המבט הגברי הוא מושג שנטבע על ידי לורה מלוי, והוא מתאר את האופן שבו נשים וגברים מוצגים באמנות ובתרבות. היא טוענת שמי שיצרו ועיצבו את הקולנוע היו גברים, ולכן הדימויים בקולנוע הם לא יצירה אנושית, אלא יצירה גברית עם מסר גברי. הנשים מוצגות כאובייקט מיני להנאת הצופה, הגבר הסטרייט.
המבט הגברי משפיע על נשים ועל גברים באופן שבו אנחנו מתנהלים באופן יומיומי ומתקשרים אחד עם השנייה. גם עצרנו בזמן ששאלת אותי איך הסביבה הגיבה לתספורת. נכון. אז אני רק אשלים לך ואני אגיד שההורים קיבלו סבבה. כל החברה הייתה כזה, אוקיי, היא חושבת שהיא בן עכשיו, אנחנו לא מתערבים, אין לנו מה להגיד על זה. וכל הזמן אמרו לי על הנטייה המינית. וכמובן שהסביבה שלא הכירה אותי אישית, כאילו אנשים שלא אוהבים אותי, אז חטפתי מכות. המון. על הנראות שלי. ראשון לציון, מערב, ב-2009, אישה שוקלת 120 קילו, ציצי ענקי, שיער קצר, זה מושך המון תשומת לב. ואם אתה במקומות מסוימים, בחברות מסוימות, אז זה תשומת לב שהיא אלימה. אני חטפתי תשומת לב אלימה. הרבה. זה היה קשה. קראו לי כל מיני שמות בשתינה בעמידה, עניינים. ממש מצטערת שזה קרה. תודה. למדתי מזה, אבל זה גם ממש כזה פקט אפ, כאילו. לא הייתי מסתפרת, נגיד, יותר קצר מזה. יותר קצר מזה, זה כאילו, זה מרגיש לי כבר כאילו, לא יודעת אם זה בקטע של ליפול לתוך הסטריאוטיפ, או איך שיתפסו אותי. אני חושבת שפשוט היה לי איזשהו אישו סביב העניין הזה של נשים שבוחרות ללכת עם שיער קצר. היה בזה משהו שקצת התרחקתי ממנו. כאילו קצת, אני מרגישה כאילו אולי הוא איים עליי באיזשהו אופן. כאילו לא הרגשתי בנוח עם זה. זה חלק מהתהליך של יציאה מהארון ושל התפתחות זהות מינית. את לא יכולה לא לעבור דרך המחשבות של מה אני מרגישה כלפי גברים, האם אני יודעת בוודאות שאני לא נמשכת לגברים למרות שלא הייתי עם גברים. השאלות האלה הן תמיד שם, בכל שלב בחיים, גם אם הייתי כבר בכמה וכמה זוגיות עם נשים, וגם אם אני חיה עם אישה. זה משהו שהוא יושב שם מבוצץ מדי פעם. אז זהו, אז באותה תקופה של א', אז באמת, כאילו, גם רציתי לראות פחות אטרקטיבית, גם לא רציתי להיות נשית, כאילו, הייתי לזה ממש חמישה, וזה גם באמת, כאילו, בראש שלי זה מה שגרם לפגיעות, גם זה עוד יותר כזה התאפס להכל. אז באמת התחלתי גם לבוש כזה חולצות משובצות ערכיות כאלה, שאבא שלי, וגזרתי את זה הקרה, וקרה מגעיל, גם השיער שלי, אז פשוט היה נפוח ככה, כאילו, לא אטרקטיבי בשיט, גם היו לי מלא פירסינגים גם, אבל זה התחלתי כבר בכיתת תורקיה, ואני כזה הרבה שינויים חיצוניים. את מרגישה שיש קשר בין הדרך שאת מסתפרת להגדרת הזהות שלך? כן. אז מה הקשר? אני נראית גיי. אחרי שאבא שלי היה עוקץ אותי, הוא אמר לי, מה, כאילו, את עושה את השיער הזה כדי שיראו שאת לסבית? ואמרתי לו, ממש לא, כאילו, באמת לא, זה איך שאני מרגישה שזה הכי יפה לי. זה מגניב לי, אני אוהבת את זה, אני מרגישה בנוח עם עצמי, כאילו, אין פה, זה לא כן רוצה שיראו שאני לסבית, אין לי שום מטרה. אמרתי לו, תאמין לי שעוד לפני השיער ראו שאני לסבית, ואז שאני ילדה קטנה ראו שאני לסבית, אתה לא, זה לא מה ש... כאילו, אני מאוד מרגישה ששיער צבוע מזוהה עם הקהילה, וגם אני חושבת שכאילו זה סוג של ביטוי שלי של כזה, הנה אני מתוך הקהילה, כזה שאנשים נגיד ברחוב ידעו, כי אני תמיד מאוד רציתי שנגיד בנות יתחילו איתי או דברים כאלה, וכזה, איך את אומרת לאנשים בציבור כזה, שאת נמשכת לנשים? אפילו ממש פחדתי ללכת לעבוד בעבודות עם אנשים מבוגרים. כאילו ממש הרגשתי שמי שמבין אותי זה אנשים צעירים, ומבוגרים לא מבינים את זה, וממש, בכללית הלוק שלי, אבל השיער ממש כאילו תורם. ואני זוכרת שממש היה בי פחד אחרי הצבא למצוא עבודה. באתי לרעיון, כשבאתי לרעיון, לבשתי את הבגדים של האקסיט שלי. לבשתי בגדים נשיים, אפילו ביקשתי ממנה קצת לאפר אותי, שמתי עגילים. ממש כן רציתי שברושם הראשוני שיהיה להם ממני הם לא יראו לסבית. עכשיו, היום באמת זה לא מעניין אותי בכלל. כאילו, שאנשים יראו אותי ויגידו זאתי לסבית. אבל בעבר, כשרק כאילו
הסתפרתי, ממש חששתי, ממש. למרות שתמיד כאילו, כביכול, תמיד משהו בידה, עמוק עמוק בפנים, ועדיין כשיצאתי מהארון היה בי שנאה עצמית בכמויות, כאילו ממש לא רציתי להיות מי שאני בכלל. היה בי הומופוביה פנימית חזקה, ולא באמת נתתי לעצמי ב100% להגיע לבטא את עצמי. זאת השיער שאני רוצה, אז ההומופוביה הזאת היא ממש ניהלה אותי. ואני חושבת שמאוד מאוד היה לי חשוב לשמור על נראות נשית, במיוחד ככל שהזמן עבר, במיוחד בשנים האחרונות, וחלק מזה זה השיער כאן. כשהייתי קטנה יותר אז לא הטענתי את זה בנטייה מינית, נשיות, הגדרה עצמית. אני חושבת לא הבנתי את זה ככה. ואני חושבת שבכיתה י"א עם השינויים והקונפליקטים הפנימיים שלי בנוגע זה בסדר להיות חלק מהלהט"ב, זה לא בסדר להיות חלק מהלהט"ב, ועד שאני כאילו, עד כדי הפנמה אישית, אז אני חושבת שכאילו התחלתי לקבל על עצמי, שזה בסדר גם לקבל שינויים חדשים בחיים, שזה כולל השיער שלי. אני חושבת שאני אף פעם לא כאילו פיקפקתי במגדר שלי או משהו, אני תמיד כאילו ידעתי שאני אישה ואני אף פעם גם לא חשבתי משהו אחר. אני כן יכולה להגיד שבתקופות שכזה הגדרתי את עצמי נגיד יותר לסבית, כאילו הרי לקח לי זמן להבין שאני ביסית, וזה היה כזה. בהתחלה חשבתי אני לסבית, ואז בי, ואז סטרייטית, ואז שוב לסבית, קיצור זה כזה זמן שלוקח להבין את זה. אז נגיד בתקופות שיותר הגדרתי את עצמי לסבית, אז נגיד עשיתי שיער יותר קצר. כאילו זה היה תקופות שהיה לי פיקסי קאט, זה כזה שחשבתי שאני לסבית. ואז ברגע שכזה נסגרתי על ביסקסואלית, אז פתאום שיער יותר ארוך. למה דווקא קצר? כאילו ברור, יש את הסטריאוטיפ, כי זה משם? כן. כאילו גם מהסטריאוטיפ, לא יודעת. כאילו אני חושבת שזה גם לא היה מודע, זה לא היה בקטע של כזה, עכשיו אני לסבית, אז אני אעשה שיער קצר. זה פשוט מה שהיה בא לי באותו רגע. מרגישה שהשיער שלך מעביר מסר? אם כן, איזה מסר? כי אני חושבת שפעם כן, הוא מאוד העביר מסר שכזה, נגיד, לסבית, כזה אימואית. שיער שכזה נהיה יותר לבן ולבן כאילו מחודש לחודש, וכזה זה יותר גם יצא במקומות שכזה יותר רואים. אז אני חושבת שזה יהיה סטייטמנט, כי אני לא רוצה לצלול אותו. אז אני מניחה שהוא היה פעם והוא יהפוך. מה הסטייטמנט של השיער שלך? אז כזה לתפוס מרחב, כאילו להיות בנוכחות. נראה לי זה נותן גם איזו קונוטציה של אריה כזה, של רעמה. כן, אז זה חיבור לעוצמה, אבל חופשית כזאת, מופרט. וגם כאילו עכשיו לא כל כך רואים את זה, אבל נראה לי שהגלחים זה משהו חשוף כזה יותר, וכזה יש משהו בלחשוף את הקרקפת ואת האור. אני חושבת שאולי בעבר הוא היה קצת יותר, בנות יכולות גם להיות, לא חייבות להיות עם שיער ארוך, הרבה גם מלחמות מול ההורים שלי, כאילו גם שיער קצר יותר זה יפה, גם קרה זה יפה, לשבור כאילו את הדבר הזה. כי בכל זאת יש את הנורמה ואת אידיאל היופי שזה שיער ארוך וזה לא משתמש לפנים, אבל אני מרגישה שאולי זה יותר סטייטמנט שלי עם עצמי, בשבילי, שהוא חשוב לי, שהוא חלק גדול מהנראות שלי, מהנשיות שלי. אמירה שאני אוהבת להיות מיוחדת, שאני כאילו, לא יודעת, שאני רוצה שיראו אותי, אני רוצה להתבלט. כי אני חושבת שאפשר להסיק מהשיער שלי כזה דברים לגביי שהם נכונים, שכזה אני מהקהילה, שאני נגיד אומנית. השיער שלי קצר, הוא סטייטמנט, הוא בא להראות, חוץ מהלבוש המאוד גברי שאני לובשת, הוא בא להראות שאני לא אישה סטרייטית רגילה. אז ביחס לחברה אני גם רואה את זה כשמחה וגם כאישיות שלי, כעוד דרך להבין אותי ולהבין מי אני. שנעים לי שזה בדיוק באמצע, ובן אדם יכול לראות אותי כאישה וכגבר. וזה ממש בעיני המתבונן, זה ממש כיף. הוא מתקשר לי
לשלמות קצת, כאילו, יותר נוח לי עם שיער. כשאין לי טלטלים, אני לא מרגישה שאני נראית כמו מוזיקאית. אין מה לעשות. כשיש לי שיער קצר, אני מרגישה שאני לא מוזיקאית. אני לא נראית כמו מוזיקאית, אני לא מתנהגת כמו מוזיקאית. טלטלים את מוזיקה. את מרגישה שהשיער שלך, יש בו אמירה? ממש. ממש השיער שלי הוא אני. כשאני לא עם שיער מטולטל, לא רואים למה אני מעיין. אני חושבת שהסטייטמנט, בזמן שהסתפרתי התנדבתי בבית ספר של ילדים מפוני דרום, ביד ושם, וכל הבנות שם עם שיער ארוך, הילדות הקטנות, ואני חושבת שברגע שהגעתי אליהם עם שיער קצר, אז והם הרגשו כאילו מה עשית, מתי הסתפרת, למה הסתפרת, הרגשתי שאני סוג שמעבירה עליהם סטייטמנט של כן, יש מבוגרות עם שיער קצר קרה, אבל גם אני יכול, אבל גם כאילו בנות, זה מתאים בנות לכל הגילאים. אבל כאילו אני מרגישה שזה גם קשור אולי לזה שאני, למוזיקה, אני לא יודעת, איך שאני מבטאת את עצמי, כאילו, פשוט מרגיש לי, אין לי איך להסביר את זה, זה פשוט מרגיש נכון.